משחק שני. Gul'dan versus Gul'dan. Your soul shall be mine. Your soul shall suffer. שם של ראשר. וואי וואי. I grunt. זה לא יהיה פשוט. The light protects. זה ברור שזה רעש. בכלל אין פה שאלה. סולפייר כמו מלך. או שלא. Get in there and fight, maggot. סבלנות זאת מילת המפתח. אתה אומר להעיף את הדמון? אני לא, אני אתעסק. אוקיי. 19, בואו נספור. בואו נספור. תראה מה אני יכול לעשות. אני רוצה שהוא יתעלם ממני. אני לא מתכוון לזה שזה עושה. אני מוכן לספוג, להגיע אפילו ל-10 HP, ואז אני אהיה במצב טוב. אם הוא מוריד אותי זה יהיה טוב. אם הוא מוריד את היצורים שלי אז הוא נותן לי זמן. So many possibilities. My shield for Argus. לחשוב מה אני עושה, יש לו פה 7 נזק. יאללה, אין מה לעשות, שייקה. אני צריך לקחת סיכון. אין בעיה. אתה צריך זמן עכשיו, אתה צריך פשוט לשרוד. הצלחנו להפוך את הרעש. אין בעיה, תודה. I got this. Ooh.
One shot, one kill. Non, mais ça de travers. We must cleanse the Sunwell. Well played. You're so Quino. Quino. Good game, good game.